ערב טוב תל אביב, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני ממש שמח להיות כאן תל אביב, במיוחד שמזמין הערב הוא איש יקר לי ואהוב שלי, לירן, שבאמת כל מלאכתו וכל פועלו באמת לשם שמיים משתבח שמולד. קהל קדוש, מה? רוצה לשבור את הטלפון? בעזרת השם, בסוף השיעור, תפרקי לטלפון את אמא שלו בעזרת השם. בעזרת השם. קהל קדוש, בשיעור ככה, באמת, כמו שאני לאחרונה מביא את השיעורים, משתדל קצר וקולע. גם פה פעם האחרונה בשיעור מקסים שהמראה דחושבנה, בשיעור של 40-45 דקות, אנשים שלחו הודעות של ממש עשו שינוי גדול בחיים שלהם. כמה משמח שהשיעור תורה לא רק גורם לאנשים לחשוב שהרב היה חמוד, והרב היה מתוק, והרב היה ממתק, אלא חשוב שאחרי השיעור תורה אנשים קיבלו על עצמם קבלות, השתנו, שינו את החיים של עצמם, של אלה שעומדים מולם, של ההבנה שלהם. כמה זה חשוב ששיעור תורה, כל שיעור תורה, כל שיעור מוסר זה לשנות. ואני כאן רוצה לדבר על נושא חשוב מאוד, שהוא, הכנתי אולי איזה 4-5 שיעורים על השיעור הזה. זה שיעור שצריך להרחיב אותו כל פעם מחדש. כמה שלא נדבר עליו, הוא אף פעם לא יספיק לירן אהוב שלי. אף פעם הוא לא יספיק. למה? כי עיקר התורה, אומר הלל הזקן, עיקר התורה, פעם, איך אומרת הגמרא? קפל לי את כל התורה לפסוק אחד. קח את כל התורה שברא, שנתן הקדוש ברוך הוא, קח את כל התורה. כווץ לי. נשים, אתם לא שומעים? לא, הם שומעים. לא, בדרך כלל לנשים יש בעיית שמיעה, לא על הגברים. אבא, אתה לא שומע, אני אצעק. אני לא שמעתי שם. בוא, תתקרב אליי, תתקרב אליי. תראה, יש לך גב, יש לך גב, יש לך גב כלכלי חזק, ליאור פה. תראה, איזה גב. תראה, ליאור ככה. ליאור מפה נכנס למרצדס מייבך, אל תראו אותו ככה, זה לא פרייר. תראה איזה חיוך, יש לו בריכה בבית עם ג'יקוזי בשתי פינות. אין עליך ליאור, אין עליך, אין עליך. הרב אחראי לך בראש העין. איך הוא עוקב הרי, אה לך, הוא יודע איפה ללכת ליאור, דה לך. רק שאני לא יצא מהבית במקלחת, אני רואה אותך, ליאור. זה הסוף שלי, ליאור. דע לך, למה אני אומר מקלחת? כי אחרי מקלחת אני בלי כיסים כפרה, עליך. ליאור, דע לך, בזכותך אני חי. למה? צדקה להציל ממוות. אתה בא לכל מקום להציל אותי, כי אני מדרך לדרך ועוד דרך ועוד דרך. שתבח ש... כבר, עליך, אתה לא היית שם, זה משהו לא מובן. איך לא היית בית שמש, ליאור? איך לא היית בית שמש, ליאור? איך פספסת? אתה יודע כמה פספסת? עוד אפס בחשבון, ליאור. תל אביב, יא חביבי, תל אביב. קהל קדוש, נושא השיעור שלנו זה נושא שאני מרבה לדבר עליו. אבל אני קצת רוצה את זה מאיזה פן אחר. מכיוון אחר. מזווית שונה. לפעמים אנחנו לא לומדים מהמעשים של הצדיקים שלנו. לפעמים אנחנו לא מספיק לומדים מהאבות שלנו. לפעמים אנחנו לא מבינים מהכי קרוב, מהכי קדוש. אז הקדוש ברוך הוא שולח לנו, כומר. כומר. כומר שיסביר לנו במה יהודי צריך לשמוח. מה יהודי צריך לעשות חגיגה, על מה? הקדוש ברוך הוא שולח לנו כומר, כומר, כומר. כומר, כהן מדיין, שיסביר לנו על מה יהודי צריך לשמוח בחיים שלו. וכך אומר הכתב סופר, רבי בנימין שמואל סופר, זה היה בן נחתם סופר. והוא מביא על הגמרא בסנהדרין, גנאי למשה ב-60 ריבו שלו, אמרו תודה להשם. אומרת הגמרא, כן, הם אמרו תודה, אבל הם אמרו תודה על טובת עצמם. כל אחד אמר תודה על זה שטוב לו. הם שמחו בזה שטוב להם. הם לא שמחו בזה שטוב לחבר שלהם. אומרת הגמרא בסנהדרין, גנאי להם. זה היה גנאי לישראל. שלא שמחו בטובת החברים שלהם.
אלא סמכו בטובת עצמם. אומר הקדוש ברוך הוא, כל העבודה שלך בעולם, שתדע לך, כבץ את כל התורה כולה, אמר רבי הלל הצדיק, אמר רבי הלל הזקן, כל התורה כבץ אותה, אל תעשה לחברך מה ששנוע עליך. וכל היתר זה רק פירושים על התורה, אמר הלל הזקן. כל התורה כולה זה פירושים על המשפט הזה. אל תעשה לחברך מה ששנוע עליך. תמיד שאתה רואה חבר מצליח, תמיד שאתה רואה חבר מצליח, לירן, זה עבודה על המידות, תדעו לכם. תמיד שאתה רואה חבר מצליח, תשמח בשבילו, תהיה מבסוט בשבילו. אומרת התורה, עד שבא יתרו ואמר תודה להשם, ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. בא כומר גוי ואומר, אה, ברוך השם שעם ישראל עכשיו ניצל מיד המצרים. איך אני שמח שטוב לכם, איך אני מבסוט שניצלתם, איך אני שמח שגדלתם, איך אני שמח שקניתם, איך אני שמח שהרביתם, איך אני שמח שלא נפלתם. מי אומר את זה? כהן מדיין, כומר, ניקוס ורטיס. איזה חיוך, זה הקורונה היוונית. הבנתי שהקורונה הגיעה גם ליוון. אתם יודעים שקורונה הגיעה ליוון? עכשיו אף אחד לא נוסע ליוון, לפיפולוס, פאפולוס, מקונוס, מיקונוס. זהו, עכשיו אסור שניקוס ישתהל על איזה מישהו, אם הוא ישתהל עליו, נגמר הוורטיס. אומר הכתב סופר, עיקר אצל הקדוש ברוך הוא, שיהיה אדם מודה להשם על הצלת וטובת חברו. מה חשוב לקדוש ברוך הוא? שאתה יהודי תגיד, אבא, איך טוב לי שחבר שלי היה בן 22 מתחתן ואני בן 30 תקוע. אבא, השתבח שמך לעד, אבא, איך אני מבסוט בשבילו? אני כבר הולכת לשמונה חופות. שמונה חופות אני הולכת. אני מחופה לחופה, מחופה לחופה. ומה ילדות? צעירות, שנה חוזרות בתשובה, זאת חצי שנה בתשובה, זאת 4 חודשים מדרשייה, זאת 18, ואני 30 שנה על הכדור, 11 שנים חוזרת בתשובה, אני כבר ראיתי 842 חופות לפני מע"מ וביטוח לאומי, ואני, ואומר הקדוש ברוך הוא, ומה, את מבסוטית? מאוד. הוא אומר, אני מבטיח לך שאחרי שאת מבסוטית גם בחופה שלך תהיי. תמתיני. גנאי, הוא אומר את התורה למשה ב-60 רבו, על שלא אמרו תודה על טובת חברו. אני שמח שטוב לי. אני מבסוט רק שטוב לי. אבל שטוב לחבר שלי, חס ושלום, למה שאני מבסוט בשבילו? אומרת הגמרא, אתה לא מישראל, אתה לא שייך לי. גנאי, אתה מאלה שגנאי עליהם. אומר הקדוש ברוך הוא, עיקר אצלי, שאתה מודה לי על זה שאני מציל ואני עוזר ואני מטיב לחבר שממולך. זה העיקר, שאתה שמח שטוב לו. חבר שלך קנה בית, קנית בית, אמא שלך, איך שימחת אותי? בוא נעשה, בוא נפתח, בוא נלך לאיזה סושי, נגלגל רולים, כפרה עליך, בוא. על מה? קנית בית! מה זה, אני קניתי, לא אתה, מה זה? אתה זה כאילו... ומה זה באמת? חברה שלך אומרת, בעלי החליט שאנחנו עושים תוספת של 2 חדרים, 25 מטר לקטנטנים שיהיו גדולים אליהם נוחות. באמא שלך? כן, באמא שלי. מזמור לתודה, ריבונו מלך. מה, השתגעת? לא, מה זה? אז מה קרה? כבר שימחת אותי, יהיו לך את 2 חדרים בבית, איזה שמחה אני. משוגעת? לא, אני לא משוגעת. ככה השם רוצה שאני אשמח. את באמת שמחה? נשבע לך שאני שמחה. אני אבוא לחנוך לך את 2 חדרים, אני אשים לך מזוזה, נשבע לך, אני אקבע לך אותה, באמא שלי בשבת קודש.
אומר הקדוש ברוך הוא, שמח! חבר שלך קנה אוטו, שמח! יש כאלה על איראן, קנה אוטו חדש, גנב. איזה שוד, מה אמרתי לך? זה ג'וני דף. זה שודד קריבי. אני ראיתי אותו יורד מאונייה, אני קלטתי שהוא היה עכשיו עם ג'וני בנה הכפר, אני אתה אומר לי, מי הוא? זה ג'וני. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא ממני. אתה כומר. כהן מדיין, כומר, חזר בתשובה, התגייר, הוא מלמד אותנו איך להתנהג, ואתה נשארת כומר. אתה כאילו יהודי, אבל אתה כומר. אתה כופר. אתה עצוב שטוב לאחרים. אתה עצוב בשמחת אחרים. מלא לא תשנא את אחיך בלבביך, אתה כבר עובר על זה. מלא בנפול אויביך לא תשמח, מלא היה אויב שלך ונפלת שמח, עברת על זה. אבל בהצלחת חברך אתה בוכה. אתה יהודי? אתה בן אדם אתה? חברה שלך באה, אמרה לך, הערכתי בחציות. קיבלתי על הצביעה, תראי מה קניתי, הייתי בזרה, היה מבצע במקום 380, תראי איזה יופי, לא רואים לי את זה. והיא אומרת לה, כל יומיים קונה בגד חדש, כל יומיים בגד חדש, כל יומיים בגד חדש, כל יומיים בגד חדש. הבחור שנכנס עכשיו, אתם לא מאמינים מי נכנס לכאן. הבחור הזה, אילן, תן לי עליו עם החולצה של המיל זית, הבחור הזה, זה הבחור הזה, אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים, 6 שנים אחורה הגעתי לקווקז להרצאות. הייתי בעיר שנקראת פטגורסק. אחות של הבחור הזה חוזרת בתשובה מהשיעורים שלנו. הבחור הזה לא האמין שיש אלוקים. אמרתי לו, איך אתה לא מאמין? אומר לי, אני אתאיסט. תגבור עליו, אתאיסט, אה? אני אראה לך מי זה אתאיסט, חכה. ישבתי איתו בשולחן, לחד, אה? רגע לפני הטיסה שלי בחזרה, הוא לא רצה לפגש איתי. למה? היה בקשר עם איזה מישהו מאיטליה, איטליה? את קודם הוא תבוא לדרוג אותם, צרפת, איטליה, איפה היה? היה בקשר עם איזה מישהו מאיטליה, צרפת, אני יודע שהם ייקח אותם שם. היה בקשר שם מישהו מאיטליה, אמר לי, הנה בוא תראה, אין אלוהים, אתאיסט, אני אתאיסט. חיבוק פה, חיבוק שם. ליטפתי לו ככה את היד, אמרתי לו, יש לי שאלה אליך, עוד שאלה אליך. בקיצור, אחותו אומרת לי, הטיסה שלכם מתאחרת. אמרתי, אל דגי, אני קבוע מגיע רגל, אני מגיע ביחד עם הטייס, חכי, תמתיני, אל דגי. טק, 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 יושבים, אני מדבר איתו, בדיוק 40 דקות על השעון, 40 דקות. הטיסה שלי כבר, השדה תעופה נקרא מינרל וודה, אני יושב פטגורסק, זה חצי שעה נסיעה, הטיסה שלי בדיוק עוד 40-50 דקות, זה הזמן, אני כבר צריך להגיע לשדה התעופה. אמרתי, מה זה, יהודי אתאיסט? יהודי אוכל נבלות? יהודי אוכל שרימפסים? הולך עם גויות? לא, חס ושלום. ישבתי איתו במטבח, אמרתי לכולם, תנו לי עוד 5 דקות, צאו החוצה. אמרתי לו, תקשיב טוב. בוא, אני מוכיח לך שיש הקדוש ברוך הוא. 1, 2, 3, 4, 5, עשה לי. איך? יש אלוהים? אמר לי, כנראה. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני מגיע לפה עוד פעם. פעם הבאה שאני בא לפה, אני רוצה לשמוע עליך דברים טובים, בסדר? ואם צריך משהו, תקשר, תשאל אותי. היום משתבח שמו לעד, הוא מקפיד על מאכלות כשרים. היום ברוך השם, הוא מחפש לעצמו זיווג יהודי, יהודיה טובה. השתבח שמו לעד, כל פעם שאני בא, הוא תמיד יד לעזרה, השתבח שמו לעד, אני לא יודעת איפה שהוא בארץ. השתבח שמו לעד, הוא יושב כאן בשיעור היום. השתבח שמו לעד. הוא לא מבין מה אמרתי, כן, הוא מוחא כפיים לעצמו, הוא לא מבין את זה, השתבח שמו לעד. אין דבר כזה אתאיסט. כל אדם שאומר לך אני אתאיסט, דע לך שהוא מאמין יותר גדול ממאמין. קח אותם כל אלה בצבא שאומרים לך אני אתאיסט, שהוא עולה עם המטוס לקרב,
רגע לפני, רגע לפני הקרב, באיזה שעת של איזה שעה של חירום, של איזה פחד, הוא ישר אומר שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה גרם לו לשבת פה היום בשיעור תורה בישראל אחרי 6 שנים, וכל פעם שאני מגיע הוא בא ראשון לשיעור תורה? מה גרם לו? פנים מהירות של יהודי. יהודי שלא מוכן לוותר על יהודי, כמו לירן כפרה, אבל הוא לא מוכן לוותר על יהודי. כל יהודי שאפשר לקטוף אותו, הוא כותף אותו. כמו גנן, לוקח דברים יפים, לא הפרייר, זה לא לוקח דברים רקובים. רקובים משאיר לאלה, שמח, אומר הקדוש ברוך הוא, שמח. אני מכיר אנשים, בנצ'וק, אבי, אני מכיר אנשים, אח שלו קיבל את הירושה. הם 3 אחים, הסבא השאיר את הירושה לאחד האחים. אמר, אני משאיר את הירושה לזה שנקרא לשם שלי. האח שלו שמח, שמח. אמר, אני מבסוט, מה זה אני מבסוט? מבסוט של החיים אני. למה, אחי, לא עובד, לא זה. הוא כזה, בחור כזה, אוהב לישון. מה זה לישון? 14 שעות מתוך 24 הוא יושן. איך שהוא קם, בן פרוד יוסף, מרוב העיפות של השנה, הוא חוזר לישון עוד 4 שעות כפרה. זה טוב, יש יושן. הבחור, אתה יודע, יש כאלה שמתחתנים, נכון שאתה, אורי כפרה, עברת את זה, נכון שאתה מוריד מהקרית את הטבעת, נכון? אז מה אתה שם לאצבע? את הטבעת, יש כאלה, את הטבעת לאישה, והוא לוקח את הכרית. יש כאלה, יש טבח שמולד, הוא כאילו, הוא אומר, למה אני אתן לחלק ולהישאר כלום? אני אקח את הכרית! הוא אוהב את הכרית, הבחור אוהב כרית. כן, יש כאלה אוהבים כריות פה, אבל... לא משאירו, רבותיי. אמנם זה תל אביב, אבל אתם יודעים, מגבל הכבוד פה. פה בחורים אוהבים קרומפלקס רגיל כפרה עליכם. פה לא אוהבים כריות של תל, וואלה. השתבח שמו, השתבח שמו. אומר הקדוש ברוך הוא, בזה אני בוחן אותך. האם אתה מקיים את ואהבת לרעך כמוך? האם אתה אוהב את מה שיש לחבר שלך? האם אתה שמח בטוב של החבר שלך? האם אתה נהנה בזה שהקדוש ברוך הוא יטיב לחבר שלך? האם אתה אוהב שטוב לרעך, לחבריך, שטוב לו כמו... שאתה מקבל, אתה מבסוט. שום מקבל, אתה מבסוט כאילו אתה קיבלת? אם כן, גם לך אני אתן. רבותיי, גילוי עריות דבר קשה. עבודה זרה דבר קשה. 3 ירק בל יעבור, וכנגד כולם שנאת חינם. חבר שלו מצליח, הוא מתפוצץ, מוציא עליו פוסטים, עושה עליו שיימינג. למה? יש לו שנאת חינם. אין לו אהבה לחבר שלו. לא טוב לו שטוב לאחרים. במה אנחנו יהודים? למה באים פה לשיעור תורה? למה באים מוציאים פה את הגרון, נושאים נסיעות, צלמים, הוצאות, עריכה, עומד לך בן אדם סוגר שיעורים, עומדת גרפיקאית, מזכיר, כל הדעת, בשביל מה? בשביל מה? בסוף השיעור שתהיין פה הוראות קבע. בשביל מה את כל זה? בשביל מה כל ההוצאות? תורך פה בן אדם, תורם, מארגן, הולך, תעולה פלקטים, שלטים, הדפסה, מה? בשביל מה? רק בשביל דבר אחד, שנהיה בני אדם. קיפס דבר יפה לירן, יפה עליך מאוד כפרה עליך, אתה בחור כפרה עליך, אתה בן פורט, כולך יפה רעייתי ומום, אין בך. עם כל היפה שקיפה יפה עליך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שהפנים, הפנימיות שלך תהיה יפה. אם היא תהיה יפה, הקיפה הזאת תהיה הכי יפה. אבל אם היא תהיה מכוערת עם קיפה, הקיפה שלך תהיה הכי מכוערת בעיניי. ישבתי עכשיו ביבנה. עם אחד הבחורים שלי הזמין אותי ככה לפני, הייתי אצל אורי הספר ככה, טיפה לי קצת בשערות. אז הלכתי, אכלתי ככה. היה שם בחור חמוד, בחיים שלי לא ראיתי אותו, אני לא יודע מי הוא. קוראים לו מה, שראיתי אפילו את השם שלו. אלפי, אם אני לא טועה, אלפי. קראתי לו, בוא צדיק, בוא כפר, באת לי טוב מאז שנכנסתי, בוא. מה להביא לכם? עד שאתה אוהב, שים לי. מה שאתה אוהב, שים לי. מה שבא לך שים לי, אני סומך עליך. תשמע, וזה, והוא אומר לו, שמע, רבי, מה רמותי? שום רבנו, עזוב אותך, בוא, שב לידי, בוא. והייתי יושב, וזה, ויצא, וקם, ואני כל שנייה מחבק, אני כזה. בטבע שלי, כך הנחו אותי. הכל בחום ואהבה. חיבקתי אותו, נתתי ככה, באהבה מתוק. השם ידיע, אני אומר לך,
טוב מראה עיניים, אתה רואה את הבן אדם, מה אתה רואה, איזה מתוק הוא. בוא וזה, בוא, מה אתה, בוא שם, בוא, מה אתה, מה אתה, תותי, תתה, שעה, בסוף הוא אומר, תביא על הקינוחים. אמרתי, יאללה, כאילו, מה שתביא אני אוכל. אבל תשב, תאכל איתי את הקינוחים. לא, וזה, אמרתי, שם, אני מזמין, וגם את השעה שאתה יושב איתי, אני אשלם לבעלים שלך, תבוא, שב איתי. מה באמת? מה זה, מה באמת? פשוט, פשיטה שאתה איתי, מה זה? שירות כזה, טעם כזה, אוכל כזה, לא תשב איתי? לא, אבל שום לא, תשב איתי, מה זה, זה מה? תשב איתי. אמרתי לו, טוב, תשב, לא תאכל, תביא כפית לעצמך. קח את הכפית שלי, קח את הכפית, לא, אני אביא לעצמי, טוב, קח את הכפית. קם, הביא כפית, טוב, תטעם מהבורלה. תטעם, אתה יודע, הוא שפך בסופלי שוקולד, איך הוא שפך את זה, יפה, אמרתי, תראה איזה יופי, אני רק מאיך ששפכת לי מהיר יכול, ואני בדיאטה. טוב, תטעם, טק, טוק, טיק, טק, טק, מהזה, טק, ישב איתי, דיברנו. השתבח שמו לעד, יצאתי משם, ראיתי את הפנים שלו ככה. אמרתי לו, דע לך שכל התורה זה להיות בן אדם. כל התורה שאם יצאתי מכאן עכשיו ואני משאיר לך טעם טוב לכיפה הזו, דע לך שבשביל זה יש כיפה בעולם. אם אחרי זה יצאתי מפה ואמרת, תראה עם הכיפה איך מתנהגים. אתמול הייתי, לירן, ישבתי עם אליש, הייתי בשלושה שיעורים, הייתי נעריה בשבע, התחלתי, צפת התחלתי בחמישה לתשע. כן, מלאכתי גם הייתה. הבעלת אותי כפיו עליך, ליאו. ובשעה 10:25 התחלתי שיעור שלישי בחצור הגלילית. הייתי אתמול כל הצפון. תבין, אתה יוצא הביתה, אתה יוצא מהבית בשעה 4:30, 5, אתה לא יכול בדרך, אין לך מה לאכול בדרך, כי אני אין זמן לעצור גם, אתה דוח, טק, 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 טק. אני ואליש ישבנו בג'פניקה אתמול. אחרי כל זה, ישבנו ג'פניקה, אכלנו גם סושי. אני עוד שנייה בכלל הופך להיות מחזיק סיני בבית. ישבנו, אכלנו סושי, מאחורינו ישבו אנשים עם כיפה, כיפה, לא יודע איזה כיפה, אבל ראיתי שיש לו כיפה. ובסוף הסעודה שהוא ישב מאחורה, אליש אומר לי, שמעת מה הוא אמר למלצרית? לא, תלו, לא. הוא אומר למלצרית, חוצפה, שבאוכל, במנה העיקרית שלי, יש שערה, ואני דורש ממך פיצוי עולם מיד. עם כיפה. זה לא כיפה, זה פטריה. היא אמרה, סליחה, וזה, אני אבדוק, חזרה נבעלה, שלא עשה השיימינג. השיימינגון הזה. חזרה, אמרה לו, תקבל מנה חדשה. אמר לה, ברור. ואני מבקש גם שהכינוח יהיה עולם. ולא אחד, שתיים. השם מדהים, כיפה. חזרה, אומרת לו, שמה, בדקתי עם הבעלים, עם כל הכבוד שמגיע לכבודו פיצוי על השערה שהייתה בצלחת, אנחנו נביא לך שתי כינוחים, אחד על חשבוננו, אחד על חשבון, על חשבונך. תסתכל על המדעת מה? בסדר, היקר שיהיה לחשבון הבית. רציתי ככה, להסתכל אחורה, להגיד לו, תקשיב, היא חתיכת כלב. אני ראיתי הרבה כלבים. ראיתי הרבה כלבים. אני רוצה להגיד לך שכל הכלבים האלה הם בני אדם לעומת כלב כמוך. אבל עצרתי את עצמי. יש לו מזל. כי אני שרואה אנשים שהם כמו כלבים, אני מכבד יותר כלבים מבני אדם כאלה. אתה יודע איזה חילול השם הוא עשה עם הכיפה? איזה חילול השם? גם אם יש שם תולעת, תגיד לה, מכילה, יש פה תולעת, תבדקו שאין לכם יותר תולעים, ואני לא רוצה פיצוי. רק אני לא רוצה שאחר יבוא לכאן ויגאל כמוני. אומר הקדוש ברוך הוא, זה ואהבת לרעך כמוך. זה לא רוצה לראות בסבלם של אחרים. יש כאלה שנופלים ומבסוט. ראיתם שהוא נפל? אמרתי לכם שהוא ייפול! אמרתי לכם שהוא ייפול! הוא נפל! בכפיים שהוא נפל, יא כלב. אויב עם ישראל אתה. חכה לנפילה של אנשים. שטן בהתגלמותו. אתה רואה משהו לא בסדר בצלחת? תגיד לנשמה, תראי, את רואה?
לא יודע אם זה שערה, נו אז מה קרה, נפלה, תוציא נכון, זה מגיל, תוציא, תאכל, מה קרה? או שתגיד, תאיר לה, אני לא רוצה פיצוי, לבד יפצו אותך, לפחות קצת פנים תראה לתורה. סיפרתי את זה לאלפי, הבחור הזה עכשיו, הוא אומר לי, רבנו, נשמה, מה שאתה עכשיו אומר לי, זה כלום, אתה מה נוח פה, מה אני שומע פה? אני אומר, אני מקווה שזה לא דתיים, שלא אתה חושב שדתיים מתנהגים ככה. הוא אומר לי, אתה יודע, אני אמרתי לו, דתיים לא מתנהג, דתיים מתנהג לפי התורה, והתורה זה מלפנים שורת הדין. יום אחרי כיפור, יושב משה ועושה שופט בין העם. אומר לו יתרו, אומר לו, מה אתה שופט ביניהם? מה אתה שופט ביניהם? לא, תראה מה זה, אתמול אמרו סליחה, שלשום אמרו בלילה סליחה. אתמול בבוקר התפללו, ביקשו סליחה, רחמים, סליחה, סליחה, סליחה. איך יצא כיפור? התחילו לריב. אומר לו, מה? אני שופט ביניהם. אומר לו, אתה, תדע לך, אתה. תזכור, אתה טיפול. הם יפלו. למה? תפסיק למד אותם מהספר. תתחיל למד אותם מלפנים שורת הדין. תסביר להם שגם אם כתוב, אפשר לעשות יותר טוב מהכתוב. אבל חושן משפט, נכון? חושן משפט. עזוב את הספר, תעשה לפנים שורת הדין. נכון? לפי ההלכה, אם ככה וככה, מותר לך ככה וככה. אבל אתה יכול לוותר. אתה יכול למחול. אתה יכול להעביר. לא, יש ספר רבנו, יש הלכה. הלויכה! יש הלויכה, אתה רוצה ספרים? אין בעיה. אומר בור עולם, אני אלך איתך גם לפי הספרים. בוא נפתח את הספרים שלך עכשיו. בוא נראה איפה אתה מולי לא בסדר. אתה רוצה לפי הספר? אני אלך איתך לפי הספר. נער הקודש הבריחו, אני רוצה בני אדם, לירן. אני רוצה בני אדם. חבר שלך עכשיו קנה בית חדש, בית שלישי. אבא כפרה, עליך תודה. תודה, אבא. אז היום יש אנשים, האוטו, מחנה בחנייה של ה... הוא קנה אוטו שני לבת שלו שגדלה, והאוטו מחנה בחנייה של השכן. הוא לא יבוא לדפוק בדלת, יגיד לך האוטו מחנה וזה. הוא יזמין לך משטרה. הוא יקרא לפקח. צרות עין. לא טוב לו שטוב לחבר שלו. גנאי לישראל שמודים רק שטוב להם. ויתרו, כומר במדיין, כהן גדול, שמח בהצלת ישראל. וישראל שמחים כל אחד לעצמו. איזה גנאי זה. יהודי זה נחמדות. יהודי זה הארת פנים. הבחור הזה, האלפי הזה, הבחור הזה, המתוק הזה, היהודי הענב הפשוט הזה, על פניו רואים, אני לא מכיר אותו, פעם ראשונה ראיתי אותו. כל כך, אני הרגשתי ככה, הוא כל כך נהנה מהישיבה איתנו. הוא יכל לשמוע מיליון שיעורי תורה. מיליון שיעורי תורה. דע לך, ישיבה של שעה שאכלת, והשארת לו שם טיפ יפה, ונתת לו חיוך, והושבת אותו לאכול איתך ביחד, כי נוח, דע לך, זה יותר מכל השיעורי תורה שתרשת. הארת לו פנים, אבי, חיים שלי, אישה, פנים הארת לו. תאירו פנים, אומר השם. יש לכם חולצה לבנה, מכנס שחור אשריכם. אבל אני רוצה מתחת לחולצה לבנה, לב לבן. אני רוצה לב טהור ברעל אלוקים. אני רוצה תהיו בני אדם. המתפלל על חברו! נענה תחילה. אומר הקדוש ברוך הוא שאתה עומד ב-18? ברפואה? רפואה? אבא, יש לי שכנה חולה. תרפא אותה בבקשה. לוחש לך היצר הרע, אבל גם אתה לא מרגיש טוב. אין דבר, קודם כל שהיא תתרפא. אחרי שהיא תתרפא, גם אני אתרפא. אומר הקדוש ברוך הוא, גם היא לא תתרפא, אותך אני ארפא. למה? כי דאגת לחבריך. אתה חברת לכאב שלו. שלמה, שבן שמעיה רואה שאתה לא מרגיש טוב, כמה הוא דואג לך. כמה הוא מצלצל אליך, כמה הוא מתקשר אליך, כמה הוא מתקשר אליך,
כמה הוא מתקשר אליך, שלום. כמה הוא מרים לך טלפונים, איך אתה מרגיש, איך אתה? אני אגיד לך את האמת, יש לנו בארגון אנשים בן פורת עליין, בן פורת יוסף. איך דואגים אחד לשני? איך ששומעים שלחבר אחד אין ישר ראשונים לעזרה? איך ששומעים שחבר נפל רוחנית, ישר מרימים אותו. גשמית, ישר אוספים לו. בן פורת יוסף. איך אני גאה באנשים האלה שיושבים כאן? איך אני גאה ביהודים האלה שאנחנו נפגשים כמעט יום ביום מואר, רבי אברהם? כל מעשם לשם שמיים. טוב לך, טוב לי. אורי התחתן, עזבו את העבודה. עזבו את יום העבודה. הלכו, טיילו, הביאו לו וודקה, שתו, ביטחון הכניסו לו. מה זה זה זה? נהיו שר הביטחון. הוא בלחץ, מסכן, כולו בלחץ, ולפני החתונה, טוב, בוא כוסית, הרליך, תביא עוד כוסית, הרליך, עוד כוסית, עוד כוסית, עוד כוסית. כמה זמן אתה מכיר אותם? חודשיים? שלושה? אנשים ש... אני אומר לכם את האמת, אני בשיעורים שלי, אני מקרב אנשים אליי, או שאני גורם שיתקרבו אליי, או שלפחות אני מתמגנט אליהם, רק בשרת דבר, רק דבר אחד, שאני רואה שיש להם אהבה לחבר שלהם. יכול להיות שהוא לא שחור לבן, אבל הלב שלו לבן, זה הכי חשוב לי. כשאתה מדבר על חבר, אתה מתכוון גם למשפחה? מה זה משפחה? אני אומר לך, אני מכיר אח. אני מכיר אח, שאח שלו קטן ממנו, קיבל ירושה של 800-900 אלף, את כל הירושה. והאח הגדול, אני אומר לך, האח הגדול אמר, אני נשבע שהתפללתי בתור חילוני שהוא יקבל את כל הירושה. למה? הוא אומר לי, הקדוש ברוך הוא תמיד דאג, זה קצת האח שלי הזה, קצת הדאג, קצת אוהב קרית, אוהב לשאול הרבה. הוא אומר, איך שמחתי שהוא קיבל את זה? והוא מספר לי היום, הוא אומר לי, הוא קיבל את הירושה הזאת ואני קיבלתי פי ארבע מהקדוש ברוך הוא בלי ירושה. למה? הוא אומר, אני נשבע לך, אני שמחתי שהוא קיבל, כאילו אני קיבלתי. אני קיבלתי מהשם, לא קיבלתי מתנות של בני אדם. למה אתה בוכה כפרה עליך? חיים שלי, למה אתה בוכה? תנו לו מים, תנו לו מים. מה כפרה עליך? למה אתה בוכה? בוא אליי, בוא אליי. בוא אליי, בוא אליי. למה אתה בוכה? עיניים שלי. מה כפרה עליך? בוא, מה אתה בוכה? בוא אליי. מה אתה בוכה? בוא אליי, בוא אליי. מה יש לך? מה יש לך? יש לי. יש לי סכסוך במשפחה. סכסוך במשפחה על אותו נושא. הקדוש ברוך הוא יזכה את המשפחה שלך, שבזכות השיעור הזה שהכין פה לירן העוף שלי, יהיה לך שלום במשפחה. אמן. יהיה לך אחווה, אחדות, רעות, ושתשמח תמיד. תנו לו מים, תנו לו מים, תנו לו מים. תראה מה עושה שיעור תורה. פותח את לבבות עם ישראל. השם יברך אותך צדיק, תהיה רגוע, אל תדאג. בזכות הדמעות האלה, הקדוש ברוך הוא ישכין שלום ביניכם, אמן. אומר הקדוש ברוך הוא, השמי... תראה מה זה יהודי. תראה מה זה יהודי, שיעור תורה, מה אנחנו פה? על השעון אנחנו פה 40 דקות. עבר כמו 4 דקות. 40 דקות שיעור, תראה איך יהודי מתנהג. זה הלב של יהודי. רבי אברהם, זה הלב של יהודי. זה הלב של היהודים, 40 דקות שיעור. עובר לו כמו 4 דקות והוא בוכה עוד 50 דקות. זה הלב של יהודי. אומר הקדוש ברוך הוא, השמיעני את קולך, כי קולך ערב. מי לא רוצה שהשם ישמע אותו? יש פה מישהו לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ישמע אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לשמוע אותך, רק בתנאי אחד, קולך ערב, שאתה תהיה ערב על החבר שלך, שהוא שמח, שמח לך. תשמחו שטוב לחברים שלכם. היום אנשים מלשינים אחד על השני. בא לי פקח בוכה, פקח באזור שלנו בוכה. בא לי פקח בוכה באחד השיעורים שלי, בא לי פקח בוכה. השם יעיד עליי בשמיים, שאני אומר לכם את כוח כמו שאני... לירן, בא לי פקח בוכה.
אומר לי, אני מעיד, אני פקח, לא פקח בוכה, אני פקח מסכן ואומלל. אתה רוצה לשמוע איזה מכות קיבלתי? איזה? אשתי בגדה בי. אשתי השנייה חתכה לי. השתי ילדים שלי חולים. אמא שלי נגמרה לי. מה, אתה לא מבין, אני בכמה שבועות, חודשים, קיבלתי את כל המכות שתאסוף אצל כל היהודים בכל החיים. אמרתי לו, מה אתה עוסק? אמר לי, פקח. אמרתי לו, ואתה היית רחמן על אנשים? אמר לי, רבנו, חיפשתי לתת דוחות בוקר, לילה, צהריים, ערב, מנחה שחרית ערבית. מחוץ לעבודה נותן דוח. אבל אני פקח. אמרתי לו, גם לפקח צריך להיות יראת השם. ראית רכב חונה, תחפש את בעל הרכב. אחרי שלא מצאת ולא יודע מה, ואתה יודע שהוא חצוף, עזרה, ועוד תרחה, זה עבודה. אין עבודה בצער של אחרים. אתה מתפרנס מצער של אחרים? אתה לוקח את האוכל של ילדים אחרים? אתה מבסוט שאתה נותן דוח? יש לי שכנים. כל פעם שאוטו טיפה חונה לא במקום, ישר מלשינים. אני מברך אותם שיהיו בריאים, מה אני אגיד לך? אני יודע שהדוח הזה שקיבלתי זה במקום תרופות, חס שלום. בבת ים יש בחור, איך שהדתיים יורדים לטבול 400 דוחות ב-40 דקות הוא שם להם. הלוואי, זה במקרה הטוב. אתה יודע איזה מכות הם מקבלים הפקחים האלה? אני יושב איתם. אני יושב איתם. אתה יודע איזה מכות הם מקבלים הפקחים האלה? יש, אני אומר לך, יש פקחים. הוא נדיר שהוא מוציא דוח בחודש. סיפרתי על הוא שמעשר, כן. תל אביב. כל השיעור הזה נפגשנו פה למטרה אחת, לירן. כדי שאחרי השיעור הזה, אם אני אראה אותך קונה משהו חדש, אני אשמח. אם אני אראה אותך נוסע על רכב חדש, אני אשמח. ואם אני אשמע שקנית עוד שטח ומגרש ובית, אני אשמח. זה המטרה של השיעור. שאם אני אראה אותך בן פורת יוסף מצליח, פתחת עוד חנות, אני אגיד מזמור לתודה. אני אפתח שולחן, אני אעשה סעודה. אתה יודע מה זה, ילדים נכנסים הביתה, אבא עושה שישליק, אומרים לילדים, אבא, מה קרה? לא מגיע לנו? אבא, יש סיבה? כן, מה? השכן בנה קומה שנייה. אבא, עושים, על זה עושים שישליק? מה זה? מה זה, למה? אתה יודע מה זה עכשיו לבנות שלו? יהיה חדר גדול של מלכה? הבת שלו עכשיו לא תהיה עצובה, תהיה יותר שמחה? הבא שלו תגדל לזה שיש ולא חס ושלום שחסר? תגדל להתרחבות ולא לצמצום? אתה יודע איזה כיף זה? אבא, כן, זה כיף, אבל מה אבל? לא שווה לפתוח מנגל? אבא, אם אתה אומר, מי אני שישבור לך את המילה? ילד גודל שהוא רואה שאבא מבסוט שטוב לחבר שלו? שטוב לשכן שלו? אח שלו קונה אותו חדש והוא תקוע עם סוברו אימפרזה 2012, שפעם מניעה, פעם עושה טובה שמניעה ופעם לא מניעה בכלל. והוא אומר, תראה מה זה אחי, קנה אאודי A8, לונג, מנוע 4500, 12 צילינדרים, בוכנות לא מהעולם, כל בוכנה בוכנתית, זה אפילו השלאגר, הגשש החיוור, לא יכול לטפל בבוכנות כאלה. הוא אומר לאח שלו, אחי, אני לוקח הלוואה שלה, איזה אלפייה. אומר לו, למה? אומר לו, אני רוצה להזמין אותך לאיזה סעודה עליי. למה, מה קרה? אומר לו, כפרה עליך, קנית אאודי חדשה. אני רוצה לשמוח איתך, שמח לי. איזה כיף זה שיש אחים כאלה. איזה כיף זה, אורי. היום חבר קנה אוטו, איזה שודד, מה זה גנב, מה זה זה, מה זה גנב, בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. לא טוב, לא רע לו. שמחו שטוב אחד לשני. כן, שמח בני בחלקך. לא תיקח גם את שלך, שמח בני. שמח בני בחלקך, אתה מה שלך שלך, מה שלא שלך לא שלך.
השמחה תחייך, העולם לפניך. אתה רוצה שהשמחה תחייך? תדע לך, אם השמחה תחייך, תשמח בחלקך והשמחה תחייך, כל העולם יהיה לפניך. תשמח. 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 הסבא מיקלו אומר, תראה איך הגוף שמח בהנאת האיבר האחר. העיניים עכשיו ראו, משהו יפה. העיניים ראו, נכון? מה עושים הרגליים? הולכים. מה עושים הידיים? זזים. מה עושים כל האיברים? רצים. למה? לרצות את העיניים שיראו מקרוב את הדבר היפה. חבר שלך ראה משהו יפה, הולך להשיג, תשמח. תן לו יד, תן לו עזר, בוא אני אסחוב לך, בוא אני אעשה לך, בוא אני אעשה, בוא, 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 למה? את העיניים שלי אתה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבריאה שלו. אם הוא לא מתנהג ככה, כומר. ג'יסוס קרייסט. רק ככה. רק ככה חיים. אני שמח שטוב לך. כיף לי שכיף לך. אני מאושר שאתה מאושר לך. הבת שלך לא מתחתנת, ואתה כל היום בוכה, אבא, אבא, מה אני, מה אתה... פתאום אתה שומע, זאתי, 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 מי לא מתחתנות? ואתה אומר, אבא, למה הם כן, שלי לא? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, גם שלך לא תתחתן עוד 30-40 שנה. אבל שתוך לחתונה, אתה עומד בחופה ואתה בוכה, שמח שהתחתנה עוד אחת ועוד אחת. דע לך, בזמן שעובר עם הבת שלך, אני מכין לבת שלך משהו שלא חלמת עליו. תמתין. אומר דוד המלך, גל עיניי והביטה, נפלאות. מה זה גל עיניי והביטה? אומר דוד המלך, יש אנשים שיש להם גלים בעיניים, דמעות. למה? נפלאות. נפלאות זה נפלאות. בתורה, אם יש אות שנוגעת בחברה שלה, ספר תורה פסול. אומר הקדוש ברוך הוא, אלה שבוכים ומתייסרים, זה כי הם נגעו בחבר שלהם. גל עיניי והביטה! שאדם נוגע בחבר שלו ומצייר אותו, מפיל אותו, רומס אותו, דורך עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, נפלאות, נפלאות. תורה שלמה להפך. תורה שלמה פסולה. למה? כי אות נגע באות. חבר נגע בחבר. חבר דחף חבר, רמס אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, תזכור, זה הילדים שלו אלה מגלים בעיניים של דמעות. כי אבא שלהם מפיל חבר. יש תרופה לכל זה. אומר הסבא מקלם, יש תרופה קלה. ספרה, יש ספר אחד קדוש שמלמד את האדם לצאת מכל הדברים האלה. והספר הזה נקרא תומר דבורה. אומר הסבא מקלם, מי שילמד תומר דבורה על איראן, זה יהפוך לו את החיים. הוא יחיה במצב שהוא קם בבוקר לשמוע בשורות טובות. כן, קנית? יש, יש. זכית? יש, יש. שתבר שמו, עברת את המבחן? יש, שתבר שמו, שתבר. הוא אומר, תלמד, תלמד חובה, תלמד תומר דבורה. אני בעזרת השם לירן, אני עכשיו ככה מנסה לגייס איזה כמה תורמים, בעזרת השם, לקנות סטוקים של תומר דבורה, לחלק בשיעורים שלי כמה חודשים, לפחות בין שעברו לשיעורים יקבלו חינם. כל אלה שבאים לשיעורים יקבלו חינם. הוא יבטיח לי שהוא לומד מהספר, יקבל חינם. ושיהיה לכולם את הספר בבית, הוא יגיד לי, מה, אני לא מבין, שפה לא ברורה, לא כל כך הבנתי. בעזרת השם, תוך כמה חודשים שיהיה לכולם, בלא נדר, בלא נדר, השם יזכה אותי, שווה לחיות בשביל זה, שנתחיל תומר דבורה על הסדר. זה יהיה מתוק. זה יהיה מתוק. תראה מה אומר הסבא מקלם. ויש תרופה לזה, תרופה קלה. ספר אחד, הוא אומר, קדוש. והוא נקרא תומר דבורה, שהוא המפתח, הוא המתנה
להפוך את החיים מרעה לטובה. שעכשיו במקום לראות רע, אתה תראה רק טוב. אני אלמד אותך איך הספר הזה. סמיכות תל אביב. בשיעור של 40-50 דקות, קווה שהבנו דבר אחד. טוב לך? טוב לי. אם רע לך, רע לי. אם טוב לך ורע לי, רע לי ורע לילדים שלי, לדורות. אוי לי, אוי ואבוי לי. לירן כפרה, אני מודה לך על השיעור הזה, כמו תמיד, שאתה מארגן שיעורים פה באדר יוסף בתל אביב. השם יברך לך רפואת הנפש והגוף. בעזרת השם שהידיים האלה יהיו לאורייתא. בעזרת השם שהשם ייתן לך כמו הפנים היפות שלך. יהיה לך חן חסד ורחמים מעתה ועד עולם. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה שיצא 0-50-63-22-2-6-3. אני מפה בעזרת השם הולך לפתח תקווה להמשיך את השיעור הזה. אז מי שרוצה להגיע 17 דקות נסיעה, בעזרת השם מוזמן, בעזרת השם גם לשם. יש פה צדקת אחת, לא נצלם אותה כי אנחנו לא מצלמים נשים, אבל אם היא תרצה בעזרת השם, היא רוצה לשבור את הטלפון שלה, אז בעזרת השם רוצה להתקדש. היא בשיעור האחרון שראית הייתה פתח תקווה, אמרה לי הרב דה לך, אני רוצה להגיד לך משהו, עברתי הרבה בחיים, יותר נכון עברתי הכל בחיים. אין מה שלא עבר את זה, אני לא שוכח את זה, תהיה מסכנה איך היא בוכה. אומרת לי הרב, אני לא יכול להגיד לכם פה מול המצלמות, אבל אל תבכי, אל תבכי, אל תבכי. לירן, תראה מה השיעורים עושים. אמרה לי הרב, לא היה דבר שלא עברתי עליו, לא היה דבר שלא, אין, לא היה. הכל. ואני רוצה להגיד לך שמה שחשוב לי יותר מהכל, זה לעבוד הקדוש ברוך הוא באהבה. אני רוצה להיות עבד השם. אני, התפילה שלי זה למות מהעולם הזה קדושה וטהורה. מגיע לה, מגיע לה. והיא היום רוצה, היא היום רוצה לשבור את הטלפון, בכבוד, בכבוד. את תביא את זה, יש פה בחור, מי פה עצבני? מי פה, אתה עצבני כפר, אתה גם מהיר וגם עצבני אתה. אתה הורדת פה חצי ראשים לתל אביב, כפרה עליך. בוא, בוא, תביאו את זה למהיר והעצבני הזה, כפרה עליו. יש לו גם הוא, ווין דיזל. בעדינות, כפרה עליך. אתה נראה לי לא עדין בכלל, כפרה עליך, אבל תשתדל, אתה יודע, תשתדל, כפרה עליך. תתחיל ספירה לעבור 3-2-1. גם לאט לאט. אצלנו אומרים יבוש, יבוש. רגע, אתה רוצה שאני... איך? אני, לאט כפרה, לא להתעלל בו כפרה עליך, אתה נראה לי אחד שאתה... יריע בראש? משהו כזה, וואי וואי וואי, כמעט פרקת פה אנשים, שתהיה בריא. אמרתי, הוא לא עדין בכלל. זה משוגע, זה השתבח שמו לאללה. תל אביב, קהל קדוש, ברוכים תהיו, קהל קדוש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.